אולסטאר 2023, 21 באפריל, היכל מנורה מבטחים, תל אביב. ההרכב של מכבי תל אביב יראה לה ארוך מהרגיל. יצאנו לדרך, המשחק הזה כבר בתנועה, כדור ראשון, כדור כחול, כדור תל אביבי. עם ג'ונס, רגלן לג'ונסון, סוף שעון, גב ההתקפה כולה, מה שלא מפריע לבולדווין להתערב, לחטוף, לרוץ ולהניח. ולהלן שיעור ראשון לחולון. כדור לקריס ג'ונסון נהדר, וקבל שם את האווירה, ועושה גם את השתיים. זה מה שנקרא חלב את השתיים הללו מהפופיק. רגלנד נמצא שם, אתה יודע, הבדלי האורך בניבו ורגלנד הם כאלה, ובעיקר קולע משלוש, זה חדשות מאוד טובות. פחות טובות הירידה, חדשות על הירידה להגנה של הפועל חולון, בטח אחרי סל. מול ניבו עכשיו, עושה עליו את הקרוס אובר, לא מצליח להעביר את הכדור הזה לרגלנד, ובצד השני שלושה מול שניים, אחד מהם זה ניבו, ככה זה נגמר. תראה כמה הוא מדבר עם השופטים, אבל היתרון המספרי הוא לבן. איזה החלטה רעה בצד אחד, והנה ג'יי כהן מטביע בצד השני. הוא צריך לדעת לוותר על זה. מרטין על הפרקט, הכדור אצלו עכשיו, לשלשה. איך הוא שיפר את האספקט הזה. הנה בולדווין, מרטין נעל הרחוק, עכשיו מקבל, עכשיו פנוי, עכשיו מריב. לא מחטיא את הכדורים האלה, יש פה מבול של שלשות. לא, עכשיו הוא לא חופשי. עכשיו הוא נותן קטנה שפוגעת באלף פרצופים, אבל הכדור הוא כחול, ובולדווין בדרך אל העליה, מחטיא, אבל יש מי שיתקף. מכבי תל אביב יכולה לעלות יתרון דו ספרתי במשחק הזה, עולה, תרתי משמע. עוד נדיר. זה הרבה פחות נדיר. איזה הבדל בקצב סבירת הנקודות בין שני הרבעים, ברבע הזה, אני לא טועה, התוצאה היא ארבע... וואו, זה לא ראינו מניבו, לדעתי מתחילת העונה. לא, שום דבר, אתה יודע, שום רעיון אפילו בהתקפה הזאת. בצד השני, הכדור נכנס לטבעת שלן, ו-No look pass. אינקו, לא מצליח להגיע לטבעת, נתקל בקריס ג'ונסון, ועכשיו זה שלושה מול אחד, וזה מסתיים, כך בקלות. שני עיבודי כדור למכבי תל אביב בשתי ההתקפות הראשונות. בראון מעודכן שעל שום ה-24 כתוב 4. עכשיו כתוב עליו 1. אז יוצא לו שתי נקודות, מה רע? והנה דאנק שני, סופרת מרווין ג'ונס. מתקתק מתחילת החצי הזה, ופה מהלך יפה, אתה רואה את הסימון יד הזה של הריס. לך לך, אני אמצא אותך. התחושה היא שיש לו איזה 12. 9 נקודות גם יש לו. הריס לקריס ג'ונסון, והפועל חולון פותחת את הרבע הזה טוב. רגלן מול לורנזו בראון. כדור נהדר למני הריס, מחטיא, אבל ג'ונס שם! ויש לנו משחק של 7 הפרש, היה כמעט פי 3. רגלן! תן לו ללכת מולה, הוא מספיק חזק לחטוף גם את המגע ולהניח את השתיים. העניין הוא שבחולון כל הזדמנות היא יחידה, וזה גם מוריד מהביטחון של הקלעים שלו. בולדווין רצה עבירה, לא בטוח שלא היה לו קייס. ויש פה סיום לשבור. רגלת בתוך היער, איך הוא שם את הגוף, משתמש בטבעת כנגד. הוא ל-20 או יורד למשהו שחולון יכולה להתמודד איתו. דרך אגב, השיא נשבר. לא שסורקין מעורב בשיא, אבל הוא מעורב. לורנזו בראון עם עוד התקפה של מכבי תל אביב, שבה רק שחקן אחד נוגע בכדור. זורקים את הכדור, זריקה לא טובה, אבל מה יש ריבה? בדיוק. שוט! זה האליופ הקבוע שאנחנו מקבלים מהתוצרת רגלנד את ג'ונס. 4 דקות לסוף, 9 הפרש. מכבי תל אביב עם בולדווין, שמאבד עכשיו, רגלנד חוטף, רגלנד עולה ורגלנד מניע. הריס, לא טוב. ועכשיו זה 2-1, למה לא 3-1? זה סוקי! איזה גמן של גיא גודס! חלוקת נקודות, חלוקת עבירות, חלוקת אסיסטים, חלוקה. תוכנית החלוקה. רגלנד יותר קרוב לקו החצי מלקו השלוש. וג'ו רגלנד מסיים את המשחק הזה עם 25 נקודות.
מכבי תל אביב ביום שלישי בבית מול בולוניה, ביום חמישי מול ארמני מילאנו, ואז ביום ראשון בחוץ נגד הפועל ירושלים. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.